ההיסטוריה האנושית היא גם סיפורו של השימוש באנרגיה. אנרגיה אשר שינתה את חיינו, מימי החקלאות הקדומה ועד לימי מנועי הקיטור בתקופת המהפכה התעשייתית, כאשר מאגרי נפט עצומים התגלו בספינדלטופ שבטקסס בשנת 1901, עידן הנפט החל באופן מוחשי. במקום להשתמש בפחם, השימוש בנפט על מנת להניע רכבות וספינות אפשר להן לנוע רחוק יותר ומהר יותר, וכך לחבר בין משפחות וחברים ולשלוח סחורות מסביב לעולם. זמן קצר אחר כך החל הנרי פורד בייצור המוני של מכוניות, וכך יצר עתיד עמוס במיליוני מכוניות, משאיות ואופנועים שנעים בערים ובכפרים בכל דקה של כל יום. בזמן שאנרגיית הנפט הביאה לנו תועלות גדולות, היא גם גובה מחיר עצום מהכדור היפה בו אנו חיים. דליפת הנפט במפרץ מקסיקו הראתה לנו את מחירה האמיתי של ההתמכרות שלנו לנפט, והדגישה בפנינו את האחריות שאנו חולקים כצרכני אנרגיה. כיום, אלפי אסדות מכסות את הגלובוס, רבות מהן במפרץ מקסיקו ובים הצפוני. חברות הנפט משקיעות יותר כסף ולוקחות סיכונים גדולים יותר על מנת להגיע אל טיפות הנפט האחרונות. כיום, קידוחי הנפט עמוקים מאי פעם. חברות הנפט מרחיקות למקומות הנידחים ביותר, על מנת להמשיך ולסחוט כל טיפת נפט שרק אפשר. אם המצב יימשך כך, טמפרטורה בכדור הארץ תעלה ב6 מעלות, דבר שיהיה בגדר קטסטרופה עבור בני האדם, בעלי החיים וכדור הארץ כולו. אך זה לא חייב להיות כך. במקום לרדוף אחרי טיפות הנפט האחרונות, אנחנו יכולים להתחיל כעת, לבנות עתיד ירוק יותר, מאנרגיה נקייה. עתיד שבו מכוניות נעות על חשמל, המיוצר באמצעות השמש, הים והרוח, אנרגיה נקייה שלא נגמרת. יש לנו את הכוח לעשות את השינוי. הגיע הזמן להתקדם מעבר לנפט.